יבמות, דף קד, מתחילים בעזרת השם, במשנה למעלה. אחד משבע שמותיו של חמיב של משה רבנו היה יתר, גם היה נקרא יתרו. על שם מה הוא נקרא יתר? שיתר פרשה בתורה. פרשת ואתה תחזה. מהי אותה פרשה שיתרו הוסיף לתורה? יתרו שמע. את כל הניסים והנפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא למשה ולישראל עמו. הוציא אותם ממצרים, קרא להם את ים סוף, נלחם בשבילהם בעמלק, נתן להם את התורה, החליט יתרו לבוא אל המדבר לפגוש את משה רבינו, לפגוש את עם ישראל. ביום שהוא הגיע, משה רבינו עשה סעודה גדולה. כולם שמחו, יצאו לקראתו. יתרו נשאר שם למחרת, והפסוק מתאר בפרשת יתרו, ספר שמות, מה היה למחרת. מה משה רבנו עשה למחרת? חוזרים בחזרה לחיים הרגילים, כביכול. ויהי ממחרת, אומרת התורה, וישב משה לשפוט את העם. באיזה שעות היו השעות קבלת קהל שמשה רבנו קיבל את העם? ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. מן הבוקר עד הערב. ויר חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם בשביל העם? ויאמר, פנה למשה רבנו, יש לך כמה רגעים בשבילי? אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם בשביל העם? מדוע אתה יושב לבדיך? וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב. ובהמשך הוא אומר לו, זה עלול להחליש אותך, נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה, אשר עימך. אולי כי הם צריכים הרבה זמן להמתין. כי כבד ממך הדבר לא תוכל עשוהו לבדיך. אלא מה כן, בוא אני אתן לך עצה. משה רבנו קיבל את העצה הזאת. יש לך כאן 600 אלף יהודים, תמנה דיינים ואת הדינים הפשוטים הם ידונו. ואם יהיה דינים שהם לא יודעים להכריע, הם יביאו אותם אליך. ואז הוא אומר לו, ושפטו את העם בכל עת. הם ישפטו את העם בכל עת. מה זה בכל עת? רק ביום? לא, גם בלילה. וכי אפשר לעשות דינים בלילה? הרי התורה אומרת, ספר דברים, פרשת כי תצא, והיה ביום אנחילו את בניו. ביום אנחילו, נחלה זה ירושה, רש"י אומר זה הכוונה לשאר דיני ממונות. משפט נחלות, דהיינו דיני ממונות. התורה מדגישה שזה צריך להיות ביום, כי דיני תורה צריכים להתבצע ביום. אז איך אומר יתרו? ושפטו את העם בכל עת. אז במסכת סנהדרין דף ל"ד דורש, דורשים חכמים שאומנם תחילת הדין צריך להתחיל ביום. גמר הדין יכול גם להיות בלילה. ביום זה תחילת הדין. בכל עת, גם בלילה הכוונה לגמר דין. הגמרא מעמידה על פי זה את הוויכוח כאן בתחילת המשנה האם אפשר לעשות חליצה בלילה או לא. הרי על ידי חליצה אדם עזב את העולם לא השאיר בנים. אשתו לא יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה, היא צריכה להמתין לנס... או להינשא לאח של בעלה או לקבל ממנו חליצה ואז היא תהיה מותרת להינשא לאחרים. אותה חליצה שהיא נחשבת כמו דין, למה? כי על ידה היא גובה את הכתובה שלה. את זה שמקבל את חליצה היא יכולה לקבל את הכתובה. היא נחשבת כמו דין. השאלה היא, לפי המסקנה של הגמרא, האם זה נחשב כמו תחילת דין או כמו גמר הדין? לפי דעת התנא הראשון, זה נחשב כמו גמר דין, ולכן אם היא חלצה בלילה, חליצתה כשרה, כמו שגמר דין יכול להיעשות בלילה. ורבי אלעזר סובר שחליצה זה כמו תחילת דין, ולכן אם זה נעשה בלילה, החליצה, הוא פוסל את החליצה. ויכוח נוסף, חליצה צריכה להיות ברגל ימין. חולצים את הנעל של רגל ימין של היוון. אם היא חלצה בשמאל ברגלו השמאלית של היוון, לפי דעת התנא הראשון חליצתה פסולה. ולפי דעת רבי אלעזר הוא מכשיר. בוויכוח הראשון שהיה ביניהם, בין רבי אלעזר וחכמים, שבוויכוח הזה דווקא התנא הראשון מקל, שאפשר לעשות חליצה בלילה, ורבי אלעזר אומר שאי אפשר. במה הוויכוח? אז בהתחלה הגמרא הייתה סבורה לאימה באק המפלגי. דמר סבר לפי דעתו של רבי אלעזר, מקשינן ריבים ונגעים. יש פסוק ועל פי פיהם יהיה כל ריב וכל נגע. יש הקש בין דיני תורה לבין, נגע, לבין נגעים. כשאדם יש לו נגע על בגד, על בית, על אור, הוא מראה את זה לכהן. הפסוק אומר הוא ביום מראות בו, שדיני נגעים רואים דווקא ביום ולא בלילה. הכהן רואה את הנגעים ביום. אם עושים מקש בין נגעים לבין דיני תורה, דיני תורה צריכים לעשות דווקא ביום, וזה דעת רבי מאיר במסכת סנהדרין, שגם גמר הדין צריך להיות ביום, אבל חכמים חולקים וסוברים, כמו שנראה בהמשך את הלימוד, שכבר הבאנו את הלימוד אגב, אנחנו חושבים שבאמת בזה הוויכוח, שהם סוברים שאומנם תחילת דין צריך להיות ביום, אבל גמר הדין יכול כן להיות בלילה, כי כתוב כמו שאמרנו, ושבתו את העם בכל עת. אבל אולי נאמר שרבי אלעזר סובר כמו רבי מאיר, שם במסכת סנהדר ולכן, מכיוון שדיני חליצה זה כמו דיני ממונות, כמו שאמרנו, שלידי זה גובים את הכתובה. לכן חליצה צריכה לעשות דווקא ביום. ומר סברת הנקמה סובר לא מקשינן ריבים לנגעים. ענק אש בין דיני תורה לבין נגע צרת. נגע צרת צריך דווקא לראות ביום, אבל נ... דיני תורה אפשר גם לדון, לגמור את הדין בלילה. ולכן חליצה אפשר לעשות גם בלילה? נוכל הגמרא לא. אפשר לבאר שכולם סוברים כמו עדת חכמים. דקולי עלמא לא מקשינן ריבים לנגעים. לא עושים היקש בין דיני תורה לנגעים, ולכן אומר שגם גמר דין צריך להיות לא דווקא ביום, ואם כן חליצה שנעשתה, ולכן חליצה שנעשתה ביום שרע, אבל בלילה פסולה. די מקשינן, כי אם לפי רבי אלעזר, עושים היקש בין דיני תורה לבין נגעים, אפילו גמר דין בלילה נמי לא. לפי הדעה שעושה היקש בין דינים לנגעים, גם גמר הדין לא יכול לעשות בלילה, אלא כל הדין צריך לעשות ביום. במשנה, במסכת סנהדרין מבואר, שמותר לעשות את גמר הדין בלילה. וצריך לומר לכאורה שהם סוברים כמו הדעה הזאת. בכל אופן, מה ש... כאן יש ויכוח בין רבי אלעזר לבין התנא הראשון, האם אפשר לעשות חליצה בלילה או לא, כי הם סוברים שניהם כמו דעת חכמים שם, במסכת סנדרין ל"ד, כמו שכבר ביארנו בפתיחה למשנה. שהם חכמים סוברים. זה שכתוב, והיה ביום הנחילו את בניו, ואנחנו לומדים שתחילת הדין צריך להיעשות דווקא ביום. אם זה שכתוב, ושפטו את העם בכל עת, אנחנו לומדים שגמר הדין יכול גם להיות בלילה. הוויכוח הוא האם חליצה זה נחשב כמו תחילת דין או כמו גמר דין. ואחא בעקא מפליגי. מר סבר, דעתו של רבי אלעזר, חליצה כתחילת דין דמיה, ולכן צריך לעשות את זה דווקא ביום. ומר סבר, לעומת אותה תנא הראשון, חליצה כגמר דין דמיה, זה כמו סיום הנידון, הדיון, ולכן אפשר לעשות את זה גם בלילה. מספרת הגמרא רבא ברכיה כתוספאה. הוא נהג הלכה למעשה בחליצה, שלוש דברים הוא הקל, עבד עובדה, בנעל של לבד ולא בנעל של אור, שנקראת מוק, כמו שראינו בדף ק"ב שאפשר לעשות חליצה במוק, והוא עשה חליצה בדיין יחידי ולא בשלושה דיינים, והוא עשה את החליצה בלילה, גם במוק, גם יחידי וגם בלילה, ככה הוא עשה את החליצה. אמר שמואל, הוא רצה לומר ב, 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 ב... באופן שהוא חולק עליו, כמה רב גוברי דוד כיחידה, יחידה, כמה גדול כוחו שהוא עושה מעשיו, כמו דעתו של תן היחיד, אפילו שהרבים חולקים, איך ייתכן שהוא פוסק כמו יחיד ולא כמו הרבים? שואלת הגמרא מהי קשיא, על איזה מהדברים היה לשמואל קשה שהוא עושה כמו דעת יחיד. אי מוק עם זה שהוא עשה חליצה על ידי נעל מלבד? סתם מתניא, ראינו בברייתא, בדף קב, סתם ברייתא, שאפשר לעשות חליצה במוק, בשביל מלבד, אז ככה יהיה הלכה, משמע שזה לפי הרבים. אי לילה, אם זה שהוא עשה את החליצה בלילה, גם זה סתם מתניא. במשנה שלנו כתוב, חלצה בלילה, חליצתה כשרה, דת הנקם זה כתוב כסתם, אז ככה הלכה. אלא יחידי קקשי עלי. למה רבא הברכי עשה את החליצה רק על ידי דיין אחד ולא על ידי שלושה? איך יביא ביחידי? הרי זה שאפשר לעשות חליצה על ידי דיין אחד, זה יחידה קטן אלא. יש דעת יחיד שסוברת שאפשר לעשות חליצה על ידי דיין יחיד. דתנן, שינה אומרת בהמשך, חלצה בשניים, לפני שני דיינים, או בשלושה. ונמצא אחד מהדיינים, אחד מהם, שהוא קרוב לבעלי הדין, או שהוא פסול לדון. אז החליצה הייתה רק לפני שני דיינים כשרים. אז לפי דעת התנא הראשון, חליצתה פסולה, כי החליצה צריכה להיעשות על ידי שלושה דיינים. ורבי שמעון, ורבי יוחנן הסנדלר, הם שניהם מכשירים, כי הם סוברים שמספיק דיין אחד לחליצה, ומעשה באחד שחלץ בינו לבינה בבית האסורים. הוא בא מעשה לפני רבי עקיבא והכשיר את החליצה הזאת כי גם הוא סובר שמספיק די... מספיק חליצה בפני אחד ולא צריך שלושה דיינים אבל ואמר רבי יוסף בר מניומי אמר בשם רב נחמן אין הלכה כאותו הזוג רבי... שמעון ורבי יוחנן הסנדלר שאומרים שמספיק דיין אחד אלא כן צריכים שלושה דיינים אז איך ייתכן שרבה ברכיה עשה חליצה על ידי דיין אחד. אז זה הקושייה. והיא בעת אימה, הקושייה שהייתה לו על רב הברכיה. הייתה באמת על כל השלושה דברים שהוא עשה שהם לפי דעת יחיד. כולו נמי יחידאי הקטן אליו. דתניא, ברייתא, אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי. אני ראיתי את רבי ישמעאל בן אלישע, שהוא התנא שסובר שאפשר את השלושה דברים האלה לעשות. שחלץ לכתחילה במוק ובדיין יחידי והחליצה נעשתה בלילה אז אם כן רואים שזה דעת יחיד זה לא דעת הרבים שאפשר לעשות את זה לכן הייתה קושייה איך ייתכן שרבב ברכיה סבר את כל אותם שלושה דברים שהם כמו דעת יחיד לכאורה רבים חולקים וסוברים שצריך דווקא לעשות בנעל של אור ושלושה דיינים ולעשות את החליצה ביום חליצה צריכה יבמה לחלות את נעלו של היבם מרגל ימין. אם היא חלצה את הנעל מרגל שמאל, אז במשנה למדנו שיש ויכוח האם החליצה כשרה או לא. לפי דעת התנא הראשון, בשמאל חליצתה פסולה, וכו'. ורבי אלעזר מכשיר. למה החליצה פסולה בשמאל? מה הייתה רבנן? אמר אולה, כי לומדים גזירה שווה. ילפינן רגל רגל ממצורע. במצורע שמזים מדם הקורבן על אגודל של רגלו הימנית, על בואין רגלו הימנית של המצורע. כתוב שם רגל וכתוב מפורש ימנית, אז גם לעניין חליצה שכתוב וחלצה נעלו, ולא כתוב של איזה רגל, זה צריך להיות דווקא רגל ימין. מה להלן דימין, אף כאן דימין. שואלת הגמרא, ורבי אלעזר לא יליף רגל רגל ממצורע. איך היא לא לומדת את הגזרה השווה? ממצורע. ועתניא, רבי אלעזר אומר, לעניין אחר, לא לומד אמנם רגל רגל, לא, לא מפורש שהוא לומד רגל רגל, אבל הוא לומד אוזן אוזן ממצורע לעניין עבד עברי. אז אם הוא לומד אוזן אוזן, כנראה שהוא גם ילמד רגל רגל, זה לכאורה אותו דבר. אותו סוג גזרה שווה. מה נאמר לעניין עבד עברי? ספר שמות, פרשת משפטים, אומרת התורה, עבד עברי שנמכר ליהודי אחר, עבד יהודי שנמכר ליהודי צריך לעבוד שש שנים. שנה השביעית יוצא לחופשי. ואם הוא אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יוצא לחופשי. אז רוצים את אוזנו במרצע, עושים לו חור באוזן עם מרצע, בדלת. ואז הוא נקרא עבד נרצע והוא עובד לעולם. נתניה בברייתא רבי אלעזר אומר, מניין למדים לרצייה של עבד עברי שלא רוצה לצאת אחרי שש שנים לחירות, שרוצים את אוזנו במרצע, היא הרצייה באוזן הימנית. אפילו שכתוב רק אוזן, לא כתוב שזה דווקא ימנית. לומדים גזירה שווה. נאמר כאן בעבד עברי, אוזן, ולקחת את המרצע ונתת באוזנו ובדלת. איזה אוזן? לא כתוב. ומצד שני נאמר להלן במצורע אוזן. לקח הכהן מדם קורבן האשם, ונתן על תנוך, על השפיץ של האוזן המטהר הימנית. עכשיו כתוב גם איזה אוזן, אוזן הימנית. אז אם כן, מה להלן כמו לעניין מצורע? הכוונה אוזן ימין, אף כאן בעבד זה באוזן ימין. אז רואים שרבי אלעזר כן סובר גזירה שווה ממצורע, אז למה לעניין? של חליצה הוא לא ילמד את הגזירה השווה. מביאה הגמרא, הסבר ראשון, אמר רבי יצחק בר יוסף, אמר בשם רבי יוחנן, באמת רבי אלעזר הוא זה דווקא שלומד את הגזירה השווה מבמצורת. ומוחלפת השיטה, צריך להחליף את השיטות. רבי אלעזר הוא זה שסובר שחליצה בשמאל פסולה, וחכמים הם אלה שמכשירים. אגב, לפי זה, זה מסתדר מאוד טוב גם כן הסדר של המשנה, שרבי אלעזר הוא זה שתמיד מחמיר, וחכמים הם אלה שמקלים תמיד. לעניין החליצה בלילה, ראינו שרבי אלעזר פוסל, וחכמים מכשירים. ועניין חליצה בשמאל, גם כן יצא אותו דבר. שרבי אלעזר פוסל, וחכמים יכשירו. ככה יצא לפי רבי יצחק בר יוסף. רב אמר, לעולם לא תהפוך. אל תהפוך את השיטה. באמת, מה שכתוב במשנה, זה מה שאמר רבי אלעזר. ולעניין... רציעה, לעניין עבד נרצע הוא לומד את הגזירה השווה, אבל לעניין חליצה, במקרה שלנו הוא לא לומד את הגזירה השווה. למה? כי איך לומדים גזירה שווה לעניין רציעה? מאוזן. אומר רבי אלעזר, כדי ללמוד את הגזירה השווה, אתה צריך שהמילה שממנה אתה לומד את הגזירה השווה תהיה מיותרת. שלא יהיה בה שום צורך במקום שבו היא נכתבה. עכשיו, אוזן, אוזן, מופנה. שניהם מיותרים. המילה שם מיותרת לגמרי. ורש"י כאן מבאר שהפסוק שכתוב לעניין מצורע חוזר על עצמו במצורע עשיר ובמצורע עני. ולעניין מצורע עני הוא מיותר. כמו שהגמרא דורשת את זה במסכת מנחות דף י עמוד ולכן אפשר לדרוש ממה שכתוב שם יד, גזרה שווה יד לקמיצה. מה שכתוב שם הרגל, גזרה שווה רגל, מה שאנחנו רואים פה בחליצה. מה שכתוב שם אוזן, גזרה שווה אוזן לעניין רצייה. עכשיו, אז אם כן, מה שכתוב אוזן במצורע, זה מיותר. וגם מה שכתוב אוזן לעניין עבד נרצע, זה גם כן מיותר, כי כתוב שם פעמיים אוזנו. ורצה אדוניו את אוזנו במרצה בפרשת משפטים, ספר שמות, ובנוסף כתוב ונתת באוזנו ובדלת בספר דברים. אז אם כן כתוב אוזן מיותרת, לכן פעמיים אוזן מיותרת לומדים בגזרה שווה לפי דעתו של רבי אלעזר. לעומת זאת, רגל, רגל, שאתה רוצה ללמוד לעניין שצריך לעשות חליצה דווקא ברגל ימין, ואם עשו חליצה בשמאל החליצה פסולה, לא מופנה, זה לא מופנה שניהם. מה שכתוב במצורע כבר אמרנו, כל הפסוק של מצורע אני מיותר. אז גם רגל שמה מיותרת, אבל מה שכתוב לעניין חליצה רגל, זה בא ללמד את מעשה החליצה. אז אם כן זה מופנה מצד אחד, המילה רגל רק לעניין מצורע ולא לעניין חליצה. אז אופיר רבי אלעזר לא לומדים גזירה שווה, מכיוון שיש פרחה. אומר רבי אלעזר, אתה רוצה ללמוד גזירה שווה רגל רגל זה בסדר, אבל בתנאי שהם מיותרים, שני המילים רגל. אם רק פעם אחת זה מיותר, אז אין בעיה. אתה רוצה ללמוד גזירה שווה? זה בתנאי שבאמת שני המקרים דומים. אבל אם, ת, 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 אם תמצא שלמשל מצורע יותר חמור מחליצה, רגל רגל זה חליצה כמובן, כן? אם תמצא שמצורע זה יותר חמור מחליצה, אז אני לא יכול ללמוד גזירה שווה. כי אתה יכול להגיד, אתה יודע למה לעניין מצורע מקפידים דווקא על רגל ימין? כי מקפידים שם על עוד רשימה ארוכה של דברים. אז אם כן, אי אפשר ללמוד גזירה שווה. אבל מי אמר כאן שיש איזושהי פרחה? שאלות הגמרא וכי לא מופנה מהי פרחה היא. כאיזה פרחה יש? תאמר שמצורע יותר חמור מאשר חליצה. זאת אומרת הגמרא ודאי כאלה למפרח. מה למצורע שכן טעון עץ ארז ועזוב ושנית עולת שטובלים ומזים וכולי. יש הרבה יותר חומרות במצורע מאשר בחליצה. אז אם לא שהגזירה שווה פנויה רק לדרשה, בשני המקומות, בשני הפרשיות, אי אפשר ללמוד את הגזירה שווה הזאת. ממצורע לחליצה. אפשר לומר דווקא במצורע צריך דווקא שיהיה ימין, אבל בחליצה יכול להיות שאפשר שזה יהיה אפילו בשמאל. אומר כאן רש"י, דבר נפלא, כי במרחבי הש"ס מוצאים הרבה פעמים שיש טענה שסובר, שבמקרה שהגזרה שווה מיותר, מיותר רק במקום אחד, ובמקום השני הוא לא מיותר, אז אם יש פרחה, דוחים את הגזרה שווה. מי זה הדעה הזאת? זה רבי אלעזר. איפה המקור של דבריו של רבי אלעזר שבמקרה שיש פרחה, אז אם הגזרה שווה מופנה מצד אחד, בלבד, לא דורשים את הגזרה שווה. אם יש פרחה, המקור זה הדברים כאן, בדבריו של רבי אלעזר לעניין חליצה. המשנה הבאה עוסקת בשלושה הדברים שעושה היבמה ליבם בזמן החליצה. איזה מביניהם מעכב? הדבר הראשון, מה שהיא עושה, זה כמובן החליצה, שהיא חולצת את רגלו של היבא, את נעלו כמובן מרגלו של היבא. הדבר השני, שהיא אומרת, והוא אומר, היא אומרת כמה, לא, מעין יבמי להקים זרע לאחיו וכולי. בהמשך היא אומרת, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. זה גם הדברים שצריך להיאמר, פסוקים מהתורה. הדבר השלישי, מה שהתורה אומרת, והיא ארכה בפניו, שהיא צריכה לירוק על הרצפה מול היבא. זה שלושה הדברים שעושים בחליצה. אם היא חלצה את נעלו, והיא גם רקקה בפניו על הרצפה, אבל לא קראה את הפסוקים. חליצתה כשרה. כי מנין אנחנו יודעים שכל מה שכתוב, מה שצריך לעשות בחליצה זה מעכב, כי כתוב ככה. ככה זה מעכב, ככה יעשה לאיש. אבל מכיוון שכתוב ככה, יעשה. משמע שדווקא דברים שהם מעשה. אין אלה שמעכבים, לא דיבור, האמירה של הפסוקים לא מעכבת. אם היא קראה את הפסוקים ורקקה, ירקה בפניו, אבל היא לא חלצה, מעשה החליצה מעכב, לכן חליצתה פסולה. במקרה שהיא חלצה וקראה את הפסוקים, אבל היא לא רקקה, לא ירקה בפניו. פה יש ויכוח. רבי אלעזר אומר, חליצתה פסולה כי זה מעכב הרקיקה. רבי עקיבא אומר, חליצתה כשרה כי זה לא מעכב. אמר לרבי אלעזר, לרבי עקיבא, איך אתה אומר שאם היא לא רק עקה, חליצה כשרה? הרי הפסוק אומר ככה ייעשה. ככה זה לשון של, ככה זה חייב להיות, ואם זה לא נעשה ככה זה מעכב. וכתוב כל דבר שיעשה, כל דבר של מעשה זה מעכב. כל דבר שהוא מעשה מעכב. אמר לרבי עקיבא, אם משם הראייה, הרי הפסוק אומר ככה ייעשה לאיש. לא כתוב רק ככה ייעשה, יש תוספת לאיש. כל דבר שהוא מעשה באיש, ביבם זה מעכב, החליצה נעשית ברגלו של היבם, הרי כי כאן נעשית על ידי היבמה, בפניו, דהיינו על הקרקע מולו, היא לא קשורה אליו, היא לא נעשית בו, לכן זה לא מעכב. הלכה נוספת, החירש שאינו שומע ואינו מדבר, שנחלץ, קיבל חליצה מהיבמה, והחירשת, שחלצה וכן חולצת ליבם שהוא קטן חליצתה פסולה היא לא ניתרת לשוק. יבמה קטנה שחלצה נעלו של היבם תחלוץ שוב משתגדיל ואם לא חלצה פעם נוספת החליצה הראשונה שחלצה כשהייתה קטנה פסולה אסורה להינשא לאחרים עד שתחלוץ פעם נוספת היבמה שחלצה בפני שניים, בפני שני דיינים. או בפני שלושה דיינים, אבל נמצא אחד מהן, אחד מהדיינים, שהוא דיין פסול, כי הוא קרוב, או שהוא פסול לדיינות. אני, יש פה רק שני דיינים כשרים. אז לפי דעת התנא הראשון, חליצתה פסולה, כי צריך שלושה דיינים. רבי שמעון ורבי יוחנן הסנדלר מכשירים, כי הם סוברים שמספיק דיין אחד. ואפילו חליצה בינו לבינה, חליצה כשרה אם יש עדים. ומעשה באחד, שחלץ בינו לבינה בבית האסורים, ובא מעשה לפני רבי עקיבא והכשיר את החליצה הזאת. אפילו שזה לא היה בפני הדיינים. למדנו ההלכה הראשונה במשנה, שקריאת הפסוקים שהיבם והיבמה קוראים בזמן החליצה היא לא מעכבת, וגם אם לא קראו את הפסוקים האלה, החליצה כשרה. אמר רבא, אשתא דאמרת קריאה לא מעכבה. כעת כשאתה אומר שקריאת הפסוקים לא מעכבת, לפיכך, אילם ואילמת שלא יכולים לדבר, שחלצו, חליצתם כשרה. מקשה הגמרא, איך אתה אומר דבר כזה? הרי הם לא יכולים לקרוא את הפסוקים. זה לא דומה לאחד שיכול לקרוא את הפסוקים ולא קרא. תנאן, המשנה אומרת, חירש שאינו שומע ואינו מדבר, שנחלץ, קיבל חליצה, והחירשת שחלצה, חליצתם פסולה, שם כתובה הלכה נוספת, והחולצת מן הקטן, גם כן שחליצתה פסולה, כשהיא חליצה ליאבם קטן, החליצה פסולה. ובכל אופן, מה היא תמה? שחליצה של חירש וחירשת פסולה, לאו, וכי זה לא משום דלא בני קריאנין הוא, כי הם לא יכולים לקרוא את הפסוקים. אז הגמרא בהתחלה אומרת לא משום דליו בני דענינו, כי אין בהם דעת. שאינו שומע ואינו מדבר, בזמן המשנה והתלמוד לא היה בהם שום דעת, לא היה אפשר לתק... לתקשר איתם. שואלת הגמרא יחי, אם זה משום שאין בהם דעת, אילם ואילמת נמי אין בהם כל כך דעת. יש בהם מפרשים נידון, כראה ידוע, שיש בהם כן דעת, אז הם רק לא יכולים לדבר, אבל יכולים לשמוע. בכל אופן אמר רבא, אילם ואילמת בני דענינו, יכול... יש להם דעת. ופומיו דקאיב לו, זה כמו שכואב להם הפה ולכן הם לא אבל מכיוון שיש בהם דת, אז אני טוען, כמו שרבה טוען בתחילת הגמרא, שחליצתם כשרה. שואלת הגמרא, איך אתה אומר שהסיבה שחירש וחירשת לא יכולים לעשות חליצה זה משום שהם לא בני דעה. והאמרי דבר רבי ינאי, בבית מדרשו של רבי ינאי אמרו מפורש, שהסיבה שהחליצה פסולה לפי שאינו באמר ואינה באמרה. הם לא יכולים לומר את הפסוקים. ועמד ואמר לא חפצתי לימה, והאבמה לא יכולה לומר וענתה ואמרה וכולי את כל הקריאה. בכל אופן רואים שהסיבה שהחליצה פסולה בחרש וחרשת זה כי הם לא יכולים לומר את הפסוקים אז גם אילם ואילמת אנחנו צריכים לפסול כי הם לא יכולים לומר את הפסוקים אלא באמת אומרת הגמרא נכון כי יתמר רבה הסייפה, יתמר. דבריו של רבא לגבי אילם ואילמת לא נאמרו להכשיר את חליצתם של האילם והאילמת אלא בדיוק להפך לפסול חרש שנחלץ והחרשת שחלצה חליצתם פסולה, וכן החולצת מן הקטן, גם כן חליצתם פסולה. אמר רבה, אשתא דאמרא, אתה חושב שאתה אומר שחל... שהקריאה מעכבה? זה שכתוב שחירש וחירשת לא יכולים לעשות חליצה? לפיכך אילם ואילמת שחלצו גם כן חליצתם פסולה. למה באמת? הרי תחילת המשנה כתוב שאם הייתה החליצה והייתה הרקיקה, רק לא הייתה הקריאה, בהנחה הראשונה במשנה, חליצה כשרה. אז למה חירש וחירשת, אילם ואילמת, חליצתם פסולה? אז מה אם הם לא יכולים לומר את הפסוקים? הוא כמו דבריו רב של רבי זיירה, לעניין קורבן מנחה. אדם שמביא קורבן מנחה, רוצה להביא את הכל בכלי אחד, זה רק בתנאי שזה עד כמות של מה שנקרא 60 עשרונים. זה כמות מידת נפח. אם זה אפילו 61, עשרון אחד יותר, אתה כבר צריך להביא כלי נוסף. למה? כי חכמים קיבלו שאי אפשר לערבב בכלי אחד, כנראה ערבוב ביד, לא על ידי מכשירים כמובן, אבל ערבוב רגיל אי אפשר יותר מכמות כזאת. ואז הגמרא שואלת שם, במסכת מנחות דף ק"ג, עמוד ב', הרי זה בכלל לא מעכב. בדיעבד גם אם הוא לא מערבב, המנחה הכשרה, לא צריך לבלול את הסולת עם השמן זית, גם אם הוא לא ערבב, לא ירבב זה כשר. ושם אומר רבי זיירא, אמר רבי זיירא, כל הראוי לבלה, אם זה כמות שאפשר לערבב אותה, אז גם אם הוא לא ערבב, אין בילה מעכבת בו. וכל שזה כמות גדולה יותר, שאין ראוי לבלה, פה בילה מעכבת בו. זאת אומרת, צריך שתהיה אפשרות לערבב, ואם לא, שיש אפשרות כזאת, אז זה פסול. אותו דבר גם כאן. אדם שיכול לומר את הפסוקים, אם הוא לא אמר זה לא מעכב, אבל אדם שלא יכול לומר את הפסוקים, אז חליצה פסולה. שלחו ליה, לאבוה שמואל, שלחו לו, יבמה שרק רקקה בפני היוון בבית דין, תחלוץ. היא לא יכולה כבר יותר להתייבם, היא זקוקה לחליצה. מכלל, הדין הזה אנחנו למדים, די פסלה לה מאחים, היא כבר פסולה ביבום לאחים, אלא היא זקוקה לחליצה. היא כבר היא עומדת במה שהפסוק אומר, אשר לא יבנה, כיוון שלא בנה, שוב, שוב לא יבנה. ברגע שעשו את הרקיקה, היא כבר אסורה להתייבם. כאילו שחלצו לה. מבררת הגמרא, מה אני כמו מי נאמרו הדברים האלה. אי לימה, כמו דעתו של רבי עקיבא, שסובר שאם הייתה חליצה ואמירת הפסוקים ולא הייתה רקיקה, חליצה כשרה. הרקיקה אינה מעכבת. אז נשאלת השאלה, אשתא. ומה במקום מצווה? שהיא מגיעה לחלוץ ולקיים את המצווה. דיקא למימר, מסברה היינו יכולים לומר שהרקיקה כן תעכב. מידי דאבה, בדומה למה שמצאנו, האימורים. מקרבים קורבן, אז יש את הדם שזורקים על המזבח, ויש חלקים מסוימים מהקורבן שמקטירים על המזבח, על האש של המזבח. זה ההימורים. דחילית ליטנהו, אם הם נטמעו או נעבדו, לא מעכבי. זה לא מעכב. ואפשר לאכול את הבשר, אם זה קורבן חטאת, אשם, שלמים, קורבן שיש חלק מהבשר שנאכל, אפשר לאכול. העיקר שנזרק אדם על גבי המזבח, ההימורים לא מעכבים. וכי יתנאו, אבל אם יש את ההימורים, אסור לאכול את הבשר של הקורבן עד שמקטירים את ההימורים על גבי המזבח, מעכבי. אז רואים שאפילו דבר שהוא, שאם אין אותו זה לא מעכב, אבל אם יש אותו זה מעכב. אז אם כן, לפי דבריו של רבי עקיבא, גם אם הוא סובר, שלירוק בחליצה זה לא דבר כל כך חשוב, אבל אם כבר עושים חליצה ואפשר לירוק, אז היינו אומרים שזה מעכב. כמו לעניין הימורים, שזה לא מעכב אמנם, אבל אם כבר, אם יש את ההימורים פה, אפשר להקטיר אותם, זה כן מעכב. ואף על פי כן אמר רבי עקיבא שהרקיקה לא מעכבת את החליצה. כל שכן, כשרק הייתה רקיקה ולא עשו חליצה, מאחי ניפס לה, וכי תיפסל בגלל זה להתייבם לאחד מהאחים? ואלא, אולי נאמר שזה נאמר לפי דעתו של רבי אלעזר, שהוא סובר שחליצה שלא נעשה רקיקה, החליצה לא קשרה, זאת אומרת שזה מעשה מעכב. ולכן, אם הייתה רק רקיקה, כבר היא נאסרת על האחים, כי זה מעשה חשוב. וה, שני דברים המטרים נינו, בשביל שהחליצה תתיר אותה להינשא לאחרים, היא צריכה גם חליצה וגם רקיקה. והרי, לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, בברייתא שנראה בהמשך, שני דברים המתירים שיש שני דברים שמתירים, צריכים את שניהם, אין מעלים זה בלא זה. אין משמעות לאחד מהם בלי השני. אז אם כן, מה יועיל הרקיקה לבד? אלא נאמר שזה כמו דעתו של רבי, שחולק על רבי אלעזר ברבי שמעון בברייתא הבאה, והוא סובר ששני דברים המתירים כן מעלים אחד בלא זה, על כל פנים במקצת. תכף נראה באיזה מקרה מדובר בברייתא, אבל לענייננו, נכון שיש כאן שני דברים המתירים, גם חליצה וגם רקיקה. אפילו אם נעשה רק הרקיקה, כבר זה מועיל במקצת שהיא נאסרת על האחים ביבום. כאן הגמרא מביאה את המקור לוויכוח הזה, כשיש שני דברים שהם ביחד פועלים, האם אחד מהם מועיל בלי השני. נתניה, כבשי עצרת. קורבן שלמים, בדרך כלל מביא אותו אדם יחיד. יש פעם אחת בשנה שמביאים קורבן שלמים, קורבן ציבור. קורבן החובה זה בחג השבועות. ביחד עם הכבשי העצרת מביאים גם שתי הלחם. הם תלויים זה בזה. בהקרבת כבשי העצרת, מתקדשים הלחמים. כבשי עצרת אין מקדשים את שתי הלחם אלא בשחיטה. עכשיו, זה לא רק שחיטה אלא גם זריקת אדם. זה שני הדברים שהם מתירים יחד ומקדשים את שתי הלחם. וכאן הנידון, האם כשהייתה אחת מהם או שחיטה או זריקה האם זה משפיע קצת בהקדשת הלחם או לא? או שצייר דווקא שתיהם יחד? אז כמובן שאם גם השחיטה וגם הזריקה היו כדת, בוודאי שהלחם מתקדש. רש"י לא גורס כיצד. שחתן לשמן וזרק דמן לשמן, כדת וכדין, גם השחיטה וגם הזריקה של אדם על המזבח, ודאי קדש הלחם. אבל אם... הוא שחט את הכבשים שלו לשמם אז אם כן, כבר אין לזה דין של כבשי עצרת, וגם אם הוא זרק את הדם לשמן, לא קדש הלחם. כי ברגע שהשחיטה הייתה שלא לשמה, אין לקורבן הזה שם כבשי עצרת, וכבר לא מקדש את הלחם. במקרה ששחטן לשמן, ורק זרק דמן שלא לשמן, זאת אומרת שיש כאן שני דברים המתירים, שחיטה וזריקה. האם הם מועילים זה בלא זה? לפי דעתו של רבי, כן. ולכן הלחם מצד אחד קדוש, שאם יוציאו את הלחם מחוץ לחומה של האזהרה הוא יהיה פסול ביוצא. ומצד שני אינו קדוש, שאי אפשר לאכול את הלחם הזה. דברי רבי, רואים שלפי דעתו של רבי, גם אם יש שני דברים המתירים, הם, אחד מהם מועיל קצת גם בלי השני. רבי אלעזר ברבי שמעון חולק ואומר, לעולם הלחם אינו קדוש כלל, עד שגם ישחוט לשמן וגם יזרוק דמן לשמן. ניסינו למצוא בהתחלה מי הוא בעל המאמר, מה ששלחו לאביו של שמואל, שאם היבמה רק רקקה, כבר היא נאסרת על האחים. אז אמרנו שזה מסתדר לפי דעתו של רבי, שאפילו זה בלא זה, אפילו רק בשני דברים המתירים, המתיר, אפילו אם היה רק דבר אחד מהם, כבר הוא קצת מקדש. בסופו דבר, גם אם נעשה רק רקיקה זה כבר אוסר אותה על האחים. אבל דחינו על הסף, שוודאי הדברים לא נאמרו כמו דעתו של רבי עקיבא. כי לפי דעתו של רבי עקיבא, רקיקה בלי חליצה, אפילו לא פוסלת. היא לא פוסלת. ואחד האחים יכול אפילו לייבם. אם היבמה רקקה בפני היבם ולא עשתה חליצה, עדיין היא יכולה להתייבם לאחד מהאחים. שואלת הגמרא, או מי אמר רבי עקיבא, הריקיקה לבד, לא פס לה, לא אוסר אותה, לא אותה להתייבם לאחד מהאחים? והתניא ברייתא, אם האבמה רק חלצה, ולא רק הקה rak ולא קראה. חליצתה כשרה, כי רק החליצה מעכבת. ככה סובר התנא של הברייתא הזאת. ואם היא רק חקקה, ולא חלצה ולא קראה, חליצתה פסולה, כי אם לא היה חליצה, ודאי שהחליצה מעכבת. אבל זה מועיל לעניין זה שהיא אסורה כעת בעיבום. ואם היא רק קראה ולא רק הקה ולא חלצה, אין כאן בית מיחוש, היא אפילו לא נפסדת לעיבום. זאת אומרת, כאן הברייתא אומרת מפורש, שאם רק הייתה רקיקה, כבר היא נאסרת בעיבוב. מאני, פי מי נשנתה הברייתא הזאת? אי e לימה, רבי אלעזר, שהוא אומר במשנה שהרקיקה מעכבת, או רבי אליעזר, שהוא אומר שהרקיקה מעכבת, אז איך הברייתא אומרת שאם חלצה לבד כבר החליצה כשרה, אפילו ולא רקיקה ולא קרה, החליצתה כשרה. ואמר רבי אליעזר, מה שכתוב ככה, זה אומר שזה מעכב. מה מעכב? יעשה. כל דבר שהוא מעשה מעכב, הרקיקה זה מעשה. וזה גם מעכב. אז זה לא ייתכן שהברייתא הזאת כמו דעתו של רבי אליעזר. אלא פשיטא שהברייתא הזאת היא כמו דעתו של רבי עקיבא, שסובר שהרקיקה באמת לא מעכבת. גם כאן כתוב שהיא לא מעכבת. וקטעני, המשך הברייתא כתוב. שאם היא רקקה, ולא חלצה ולא קראה, חליצתה פסולה. ואנחנו ביארנו, שאומנם החליצה פסולה, אבל היא נאסרת באיבום. הגמרא כעת מבררת את זה. זה שהחליצה פסולה, למען? היא לימה שהיא פסולה לעלמא, שאסורה עדיין להינשא לאחרים, פשיטה. ודאי שהיא לא קיבלה חליצה כשרה להינשא לאחרים. מי אבי החליצה דא אשתריא לעלמא? הרי רק הייתה כאן רקיקה. זה לא חליצה, עדיין לא חלצו את הנעל. אלא לאו, וכי לא נאמר שהכוונה שהחליצ... שהיא נאסרת אפילו להתייבם לאחים, שהם לא יכולים לייבם אותה, שמע מן ה... הסברת אותי כמו דעתו של רבי עקיבא, שהוא סובר שעצם הרקיקה לבד, כבר אוסרת אותה על האחים. ואם כן, הדין הזה ששלחו לאבו עד שמואל, שהייתה הר... רקיקה, זה לבד אוסר את היבמה על האחים, זה הולך כמו דעתו של רבי עקיבא. הדין הזה שאמור לאביו של שמואל הולך כמו דעתו של רבי עקיבא. שואלת הגמרא ולרבי עקיבא, מה ישנה הרקיקה, מה שונה הרקיקה שאם הייתה הרקיקה היא נאסרת על האחים? ומה ישנה קריאה שאם הייתה רק קריאת הפסוקים היא לא נאסרת על האחים? תשובה, מה הסיבה שאם הייתה הרקיקה היבמה נאסרת על האחים. חוששים שאם יהיו כאלה שיראו שהיבמה רקיקה ולאחר מכן התייבמה, אנשים יהיו סבורים שאם היא רקיקה היא גם חלצה. ויהיו סבורים שאם הייתה חליצה אפשר אחר כך להתייבם. וזה, והאמת היא שלא. כי כתוב אשר לא בנה את בית אחיו, דורשים, כיוון שלא בנה שוב, לא יבנה. ברגע שהאבן עשה חליצה, אסור לו לא לייבם. אז למה אם אנשים יראו שהייתה רקיקה, היו סבורים שגם הייתה חליצה? כיוון שהרקיקה בדרך כלל נעשית בסוף, אחרי החליצה. אז אם יראו שהייתה רקיקה, יבינו שהייתה כאן גם חליצה. אבל לעומת זאת קריאה, לקרוא את הפסוקים, דאיתא, יש אותה בין בתחילה בין בסוף. היבמה לפני החליצה היא אומרת מעין יבמי להקים שם לאחיו. אחרי החליצה היא אומרת ככה יעשה לאיש אשלו יבנה את בית אחיו. אז אם יראו שהיא רק קראה את הפסוק לפני החליצה, הם לא יהיו סבורים שהייתה כאן חליצה, כי הם לא ראו שהייתה חליצה. לא מיכל פלא, לא יהיו סבורים שהיא קיבלה חליצה אם אחר כך תתייבם, הם לא יגידו שאחרי חליצה אפשר להתייבם. אבל רקיקה, זה בדרך כלל בתחילה לטה, לא הרוקקים בהתחלה, אלא לבסוף היא תרוקקים בסוף, אחרי החליצה. ואם יראו שהיא רקקה, היו סבורים שהיא גם הייתה החליצה. ואם הם יראו שאחר כך היא תתייבם, מחלף אלי ועטו למשרי חליצה לאחים. התחלף אליהם, והם יאמרו, היא קיבלה בטח חליצה, כי הרי הרקיקה היא אחרי החליצה, אם היא רקיקה כנראה היא גם חלצה. הם לא יבינו שהיא רקיקה לפני החליצה. ואם הם יראו שאחר כך היא מתייבמת לאחים, יבואו לומר שאפילו אחת שק לכן אמר רבי עקיבא שברגע שהייתה רקיקה היא נאסרת בעיבו. עד כאן אמרנו לפי לשון אחד מה ששלחו לאביו של שמואל יבמה שרק רקיקה נאסרת בעיבו. ויקדא אמרי לפי לשון אחרת הכי שלחו לי ככה שלחו לאביו של שמואל. יבמה שרקיקה לפני החליצה כבר יצאה ידי חובת רקיקה. תחלוץ ואינה צריכה להרוג פעם אחרת אחרי החליצה. לכתחילה היה עדיף שקודם תהיה החליצה ואחר כך הרקקה, אבל זה לא מעכב. כי ההיא כמו אותה יבמה דעתיה לקמי דרבי עמי, לעשות חליצה. אבל יטיב רבי אמה ברמם על קמי, לפני רבי עמי ישב רבי אבא במעמל. אותה יבמה קודם רקקה מקמי דתחלוץ, לפני החליצה. אמר לי רבי עמי לאותו יבם, חלוץ לה ושרי לה תיגרה. תיתן לה חליצה ותפתור אותה. שית... תשחרר אותה מבית הדין, תתיר אותה לנשא מיד. אמר לי רבי אבא, ברממה, לרבי עמי, ואבי אינן מעירק, הרי היא צריכה להרוג בפני היבם, אז ארבע ימים אמר לו, כבר הרקקה לי, היא כבר היא לפני כן. אז הוא שאל אותו, ותהירוק פעם נוספת, ומה בכך? הרי לכתחילה כדאי שתהיה אחרי החליצה. אומרת, הגמרא, יש חשש, אם היא תהרוג גם... אחרי שהיא שירקה פעם אחת לפני החליצה, היא תירוק פעם נוספת אחרי החליצה, יצא מזה תקלה. נפיק מיני חורבה. נהיה אמרה תהדר ותהירוק, אם תאמר שהיא תירוק פעם נוספת, אמרי, אנשים יבואו לטעות ולומר, רקיקה כמה היא לד במשה, שמה שירקקה בהתחלה אין לזה שום משמעות, ויהיו סבורים שאפילו לא נאסרת בייבום לאחד האחים. והם יראו שהיא רקיקה ולאחר מכן מתייבמת. יאמרו, שזה רקיקה שאחרי החליצה, כמו שאמרנו בלשון הקודם. זאת אומרת, הרי חכמים אמרו שברגע שהיא רקקה, אם היא תתייבם אחר כך, אנשים יהיו סבורים שהיא גם קיבלה חליצה, כי הרי הרקיקה בדרך כלל אחרי החליצה. ואם יראו אותה מתייבמת, יהיו סבורים שאחרי חליצה אפשר לייבם. אז אחרי החכמים מסרו אחרי רקיקה לייבם. אם כאן אתה תאמר שצריך רקיקה גם לפני וגם אחרי, אז אנשים יאמרו, תשמע, הרקיקה שהייתה בהתחלה, אין בה משמעות. ואז היא תהיה אחת שרק הרקיקה, יתירו לה להתייבם. ומזה שיתירו לה להתייבם, אנשים שראו שרק, היית, שהייתה יריקה, היו סבורים שגם הייתה חליצה. בקיצור, זה גלגל כזה. אם הייתה יריקה, כנראה הייתה חליצה, ואז יראו שאפשר להתייבם אחרי חליצה. בקיצור, בשביל זה, עדיף שהרקיקה תהיה רק פעם אחת. שואלת הגמרא, והבניין כסדרן, הרי צריך שקודם יהיה הסדר של חליצה, ואחר כך היא אז הוא אמר לו לא, כי לא מעכבה, זה לא מעכב הסדר. הוא סבר, רבי אביב אמר סבר, שרבי עמר רק דחוי כמדחי אלי. הוא דחה אותו בדברים, אבל האמת היא שזה לא נכון, הוא היה סבור שהאמת זה לא נכון, אלא כן צריך קודם כל חליצה ולאחר מכן רקיקה <grican> וזה מעכב. אבל כשהוא נפק, יצא מבית המדרש, דק, הוא באמת הלך והתבונן ודייק בדברים, והשכח הוא באמת חיפש ומצא ברייטה, שם כתוב מפורש, כמו דבריו של רבי עמי, שסדר... של הרגיקה והחליצה לא מעכב. דתניא, בין שהקדים חליצה לרגיקה שזה כמו לכתחילה, ובין שהקדים רגיקה לחליצה, שזה בדיעבד, מה שעשה עשוי, והחליצה תהיה כשרה, ועד כאן דף ק"ד.